הווטרינר דוקטור רפי קישון, בנו של הסופר ההומוריסטן ובמאי הקולנוע אפרים קישון, מספר על אביו בהצגת יחיד, אותה הוא מתחיל באזכור סרטו הקלאסי תעלת בלאו מילך. היה זה גם בשעת בוקר מוקדמת מאוד. רעש מטרטר ומחריש אוזניים עד מאוד. מה שגרם לכל השכנים לקפוץ בבעלה ממיטותיהם ולצאת החוצה לרחוב לראות מה פשר הרעש הנורא הזה. בין כל השכנים האלה התבלט אחד שהיה רזה מאוד, עולה חדש עד מאוד, עם מבטא, וואה, חונגרית כבדת מאוד. קראו לו אפרים קישון. הרשו לי נא להתחיל ולספר את סיפור חייו, המתחיל בבודפסט, 1924. הוא נולד בשם פרנס הופמן, בן למשפחה הונגרית יהודית. אני אומר קודם הונגרית, כי הזיקה שלו ושל משפחתו ליהדות רופפת לחלוטין. בגיל 13 באו אליו סבא וסבתא, אמרו לו, תשמע, בכל זאת תבוא לבית הכנסת, יש דבר כזה בר מצווה, תעלה לתורה. טוב, אני אשמח מאוד סבא לב וסבתא לכבד אתכם, איני יודע מילה עברית, מה אני אעשה שם? הרב יכתוב לך את התמליל באותיות הונגריות, וכך מצא עצמו אבי עומד מול הקהל המכובד, ממלמל דברים חסרי פשר וגם אבא שם חסרי חיילוי, והרסתיך לי לעולם בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים. והמשפט האחרון הזה, שהוא חזר עליו כמה פעמים, נתקע לו במוח, הוא לא ידע את זה. זה שחד עמוק בתת מודע שלו, וזה יצוץ ויציל אותו ברגע המכריע. תחביביו של אבי היו משחק הפינג פונג עם השכנים ושחמט. שחמט הוא ידע מאוד טוב ברמה הכי גבוהה, והכיר את כל ספרי השחמט בעל פה. השואה, כמו שהזכרתי, היא בלי ספק האירוע המכונן והמכריע של חייו, רעידת האדמה שטלטלה את כל נעוריו. אין לי ספק שהשואה חרצה את גורלו להיות הומוריסטן. מה נותר כבר לחלש ולנרדף? לצחוק על מצבו וגורלו. השואה גם גרמה לו להיות רגיש, רגיש לצדק חברתי ולרדיפה של אחרים. היא גרמה לו גם להיות קצת אנרכיסט. מה זה אומר? לא כיבד במיוחד את השלטונות, השליטים, את צבא הפקידים שלהם ואת המשטרה שלהם. אמי, אמי אלוהי חווה, היא בכלל נולדה בווינה, אוסטריה. אמי ברחה מאימת הנאצים עם הוריה, הם הגיעו לבודפסט. היא הייתה צעירה יהודיה מאוד יפה, ולמזלו של אבי, איזה מכר משותף, סידר לאבי פגישה עיוורת ראשונה איתה בבריכה הציבורית של בודפסט. ואבי סיפר לי אחר כך, דע לך בני, שאת כל שלוש נשותיי שאיתם התחתנתי, הכרתי בבריכה, ואני מאוד ממליץ לך. אמרתי לו, אבל אבא, למה? הוא אמר לי, כי בבריכה, בני, אתה רואה את האמת במערומיה. בגיל 20 אבי נשלח למחנה עבודה, הוא וכל הצעירים היהודים נשלחו ברגל, הלכו שבועיים וחצי נוראים, הגיעו מותשים, חולים, מפוחדים עד מוות לשערי מחנה עבודה בסלובקיה. מפקד המחנה האכזר העמיד אותם בשורה המסדר ואמר להם ככה, חזירונים יהודים מתונפים, הגעתם הנה כדי לעבוד, הצאת נשמתכם. אתם תצאו מפה מהמחנה רק בארונות מתים, ואני אדאג לכך שזה יקרה לאט ובייסורים רבים. הוא נשלח לעבוד בנגריה, שם הוא פוגש עוד צעיר יהודי שהוא שחקן שח מן המעלה הראשונה. לכן כל רגע שיש להם איזו הפסקה רשמית בעבודה, טרח, מתיישבים על הרצפה, מוצאים לוח שחמט קטן ועושים איזה משחק. באותו יום הם שחזרו משחק ידוע של אלופים מתוך ספר ידוע, ופתאום באמצע המשחק אבי רואה שאיזה צל מוטל עליהם, הוא מרים את ראשו, מפקד המחנה האכזר גוהר מעליהם לידו שתי עוזריו הרשעים, פחד מוות, חיי יהודי לא שווים כקליפת השום. אבל פתאום הוא מתחיל לדבר עליהם בחביבות, והוא אומר להם, אני רואה מיד שאתם עושים את המשחק הידוע הזה והזה מתוך ספר הפתיחות הידוע של מאור ציגזה, אבל עשית פה טעות, הוא אומר לאבי, הצעד האחרון שלך עם הפרש היה צריך להיות ככה וככה. בינתיים מתאספים כל הסוערים והסירים לראות עם מי מדבר ירום הודו המפקד. אבי אומר, אני לא יודע איזה רוח שטות נפלה עליי, אני מצדיע למפקד, ואומר לו, כבוד המפקד, הנני מודיע בהכנעה רבה מאוד, שהצעד שלי דווקא כן נכון. דממה במחנה והמפקד נובח עליו, מה אתה אומר שאני טועה?
כבוד המפקד, אולי לא שמת לב, אבל בספר שזה אתה הזכרת, ישנו דף אחרון לגמרי, הוא דף תיקון טעויות דפוס. וזה בפנים, זה טעות. המפקד שולח את העוזר שלו, יש לו את הספר במשרד, מביא את הספר, מדפדף דף אחרון, אומר לי, אבי, קום מיד, קח את הדברים שלך, בוא אחריי. אבי קם, רועד כולו, מה פתחתי את הפה הגדול שלי, מה הייתי צריך להשתחצן בידע שלי, עכשיו הוא יזרוק אותי לצינוק, הוא יתלו אותי, מה הוא רוצה ממני? המפקד ניגש אליו ואומר לו, מרגע זה, אתה הולך להיות המורה הפרטי שלי לשחמט. ואת זה אבי מכנה הנס הראשון שקרה לי בשואה. כי בלי ניסים בני אי אפשר לשרוד היה בעולם אכזרי כזה. ואת הניסים האלה אבל חייבים לנצל. הוא מתכנן מיד בריחה מהירה. הוא לוקח שותף יהודי, בריון, מתגרף מקצועי בשם ליסאואר, עם אף פחוס, מראה מאוד מפחיד. כי הוא אמר, אבי, אני מאוד חכם, אבל רזה, דחלילי, נראה לא מרשים, כולם יתחילו איתי. יהיה לידי את הגורילה הזה, זה שומר ראש. הבריחה של אבי מהמחנה הייתה לכאורה פשוטה, הם גנבו בגדים אזרחיים של הפועלים, הלכו בין הפועלים, יצאו איתם עד לתחנת הרכבת, ונסוע עם הרכבת לבודפסט. אבי אומר, נשמע כה פשוט, אלה היו 200 המטר הקשים הארוכים והמייסרים בחיי. ופה מתחילה אודיסאה שלמה של הישרדות בשואה. הוא מחליט להתערות כל כך בהונגריה, הוא זורק את השם היהודי הופמן, לוקח שם הונגרי אסלי, הונט, מולדת, ונקרא פרנס הונט. אבל בחבורה הגדולה יש עוד פרנס הונט, מבוגר ממנו, לאט לאט החבר'ה. בשביל להבדיל בין השניים, למבוגר קוראים פשוט פרנס הונט. ולאבי קוראים פרנס הונט הקטן. איך אומרים קטן בהונגרית? את זה בטח יודעים כמה. מה אמרתם? מישהו נחש פה. קיש, נכון? אז מכנים אותו קיש. הונט. הונט הקטן. מולדת קטן. אחרי 4 שנות קומוניזם הוא מבין שהוא חייב לברוח על נפשו, זה פשיזם, זה רדיפות, זה חיים כפולים, אי אפשר לדעת כל רגע יכולים לקחת אותך ואתה נעלם. הוא בורח עם אמא שלי, הם מגיעים לוינה, מגיעים לסוכנות הבריחה היהודית. אומרים שלום, אנחנו יהודים רוצים לעלות לארץ ישראל. אומרים להם יפה מאוד, נשמח מאוד לעלות אתכם. יופי, אומר אבי, אבל אומרים לו רגע, קודם תוכיחו שאתם יהודים. אומר אבי, קלי קלות, הנה מסמכים, כתוב פה בפירוש. אומרים לו, אדוני, מסמכים אפשר לזייף. ואומרים להם, דבר פשוט, תגידו מילה או משפט או משהו בעברית, איזה פסוק. אמא שלי מיד קופצת, אומרת להם, דבר ראשון שעולה לה בראש, ברוך בורא פרי הגפן. אומרים לה, נהדר, אנחנו מיד רואים שאת יהודייה. אבל בוא נראה מה עם הבלונדיני הזה. אבי עומד, מגרד בראש, לא יודע מילה אחת להגיד. הוא רואה שהוא לא מאמינים לו, אין לו ברירה, הוא חייב להוכיח את היהדות שלו. קופץ, מוריד מכנסיים, אומר להם, הנה, הוכחות חתוכות, חותכות, חותכות. אומרים לו, לא, אבל גם את זה אפשר לזייף. ואז כשהוא במצוקה הזאת, פתאום נדלק לו איזה זיכרון עמום מהבר מצווה, והוא אומר להם, רגע, והרסתיך לי לעולם בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים. אומר לו, נהדר, אתה יודע את כל התפילה החשובה הזאת, היומית הזאת. למה שתקת עד עכשיו? הוא אומר, לא, היה לי בלקאוט. מה זאת אומרת, יודע, כל יום אני מתפלל את זה, מה איתכם? באמת. הם עולים על אוניית העולים גלילה, ואיתה הם מפליגים לעבר חופי מדינת ישראל. מאי 1949, לעת ערב מוקדם הם מגיעים לנמל חיפה. אבי מתאר זאת ככה, הגיע פקיד קשיש לעייפה. כולו חקי יידיש וותק. שואל אותי, מה שמך, אדוני? שואל אותי מבעד לשברי שיניו, אפילו ככה הוא אמר. אמרתי לו את האמת, פרנס קישונט. אמר, פרנס? פרנס אצלנו זה אפרים. רושם, אפרים קישון. אמרתי לו, לא קישון, קישונט, עם ה-ה. אצלנו אין ה-ה. נקסט, הבא בתור. זהו. כל החוויות שעוברות על אבי מרגע שהוא נכנס לארץ, הוא חורט בזיכרונו בדייקנות מופלאה כל פרט, והוא השתמש בזה בדייקנות מופלאה ביצירותיו. הוא נשלח משם, כמו שארת למעברת, שער עלייה ליד חיפה, והוא אומר, אני ואשתי הלוי חווה, קיבלנו צריף קטן, ביחד עם משפחה ממרוקו, ו-12 ילדיהם העירניים.
בניגוד לחלק מעולי מרכז אירופה שהתנסו על פני עדות המזרח וזלזלו בהם ובתרבותם, הקיצונים שבהם קראו להם פרימיטיביים וברברים, אבי מסתכל על בני עדות המזרח ואומר, אוקיי, אז יש להם את המנהגים שלהם, את האוכל שלהם, את אבל הם יהודים ציונים נפלאים. מהמעברה הוא נשלח לקיבוץ, קיבוץ כפר החורש אשר בצפון. זה קיבוץ שהקימו יוצאי הונגריה. מקבלים את פניו של אבי, מאוד יפה. שלום, פרנס, בוא להדה האוהל, יש אוהל העם היום מהדה האוהל. המון אוויר הם מוצאים ההונגרים האלה, כן? ואבי פה לצערי, קרתה לו שם טעות מאוד טרגית אפשר להגיד. כי הוא היה בטוח ומשוכנע שככה מדברים עברית נכונה. זה הרי קיבוצניקים, והוא לכן מתאמץ ישר ללמוד משפטים בסיסיים ראשונים. בוקר, טוף, אוהל, חם, הוהות, הוהות, הוהות. והוא אומר, בגאווה, הרגשתי שהיה לי מבטא מצוין, כמו המקומיים. קודם כל, תוך חודשיים הוא כבר שולח הומורסקות ראשונות בהונגרית, לאיזה עיתון? אוי, קלט. אבל הוא אומר לעצמו, לא, לא, אני לא אתפתל על הדבר הקל הזה לכתוב בהונגרית, אני רוצה להיות פה סופר עברי. והוא עושה צעד מטורף, הוא אומר, קודם כל, אני צריך ללמוד מילים. שפה מורכבת ממילים. איפה נמצאות כל המילים? במילון. לכן אלמד את המילון בעל פה, פשוט מאוד. אבל אומר לי, בני, מילים, מילים זה יפה, אבל זה לא מספיק, צריך את השפה המדוברת. הוא אומר, אני הולך לסרט בחיפה. אני רואה תור לפני בית הקולנוע, מאחורי הסורגים יושבת, מוכרת את הכרטיסים. היא הייתה באמת אישה גדולה כזאת, מכוערת, מפחידה אפילו. אבל למה החיפאים, גסי הלב, כותבים לה ממש מעל הראש? קופה. דוגמה אחרונה היא ממש החרידה אותו. היה כתוב בפירוש בעיתון, שר האוצר בעד הגברת פריון העבודה. מי זאת הגברת הזאת? הוא כל כך מתאהב בטעות הזאת שהוא מכניס אותה בהמשך ליצירותיו. תמצאו אותה כמה פעמים. שכנתי, הגברת פריון העבודה עשתה כך וכך. קיצורו של דבר הוא לומד עברית בצורה מהירה ופלאית שאין לה אח ורע בעולם. תוך 3.5 שנים עולה כבר על בימת התיאטרון הלאומי, הבימה, המחזה שלו שמו הולך לפניו, שלגר חסר תקדים. חיים טופול, מפקד להקת הנחל, אוהב את הפיליטונים וההומור של קישון, ומביא אותו ללהקה. בשבילו לעבוד בצבא הישראלי, עם חיילים ישראלים צעירים, יפים, גבוהים, יפי בלורית ותואר, עם מדים, והוא ביניהם חלק מהצוות הצבאי, זה היה חלום, הוא הרגיש כל כך טוב. סלח שבתי, גיבור סרטו הראשון של קישון, נולד במערכונים שכתב ללהקת הנחל, אשר חוללו מהפכה בהומור הישראלי. אבי בא יום אחד אל טופול ומביא לו מערכון שהוא קורא לו הסוציאלית החדשה. העובדת הסוציאלית היקרה למדה את כל התיאוריות הפסיכולוגיות הנכונות באוניברסיטה ואת הכל. אבל זה לא עזר לה כששלחו אותה למעברה לראיין את סלח שבתי. והוא עונה לה תשובות שהיא לא מבינה והיא לא יודעת מה לכתוב בטופס. והיא מיואשת, היא כמעט כבר בוכה. סלח שבתי הציל הנפש והאדיב. מרגיע אותה, שואל אותה לשמה, שואל אותה מה היא עושה בחיים. היא מוצאת את עצמה פתאום, מספרת לו את כל הצרות שלה בחיים. עד שסלח שבתי נאלץ לקטוע אותה ולהגיד לה, תראי, אני רואה שהגברת עכשיו במצב סוציאלי קשה מאוד. וזה כל כך מצליח שהם יוצאים לאזרחות, הם נשארים כלהקת הומור אזרחית. מי יודע מה שמה? בצל ירוק. ואז אחרי 6 שנים, אבי בא טופול הזה ואומר לו, היימקה, יש לי רעיון. מה עכשיו? אומר לו טופול, יש לי רעיון חדש, משהו, בואו ונעשה סינמה. הא, צוחק טוב, אתה תעשה סרט. אתה יודע כמה קשה לעשות סרט? ואתה לא למדת יום אחד קולנוע. אבא שלי אמר לו, היימקה, האדם אינטליגנטי יכול לעשות כל דבר בהצלחה, גם אם לא למד אותו רשמית. ובאופן מוזר ופלאי, הסרט הראשון הזה של אבי הופך להיות לסרט הישראלי המצליח ביותר של כל הזמנים. אבא צ'בילה, אומי הבא לצ'מי, אפת צ'בילה, אומי הבא לצ'מי, אומי נורד בצ'מי,
שלוש שנים מרגע שהתחילו עם סלח, אבי בא אל טופול, אומר לו, שמה, בוא נעשה עוד סרט, והם עושים את הסרט ארבינקה, ושם מכחב בתפקיד שוטר קטן ומבולבל, השחקן, שייקה אופיר. ואבי רואה את משחקו הנהדר של שייקה אופיר, הוא לוקח אותו מיד לסרטו הבא, תעלת בלאומילך. ואבי מתאהב בדמות הזאת, והוא יושב וכותב תסריט מוקפד לסרט הרביעי שלו, השוטר אזולאי. הסרט הישראלי השני המועמד לאוסקר, והשני הזוכה בגלובוס הזהב. המזל הגדול של אבי שיודע לעשות סרטים כל כך טוב, כי זה פותח בפניו את שערי העולם. ואז מתעניינים גם ביצירותיו הכתובות ובמחזותיו, ובסופו של דבר הוא נהיה ידוע מדרום קוריאה, דרך אירופה, דרום אמריקה ודרום אפריקה. שאלו את אביה, איך אתה כיהודי, ניצול שואה, ישראלי, חוזר לארצות האלה, מוקד האנטישמיות והנאציזם, הונגריה, אוסטריה, גרמניה. הוא אמר להם, מה זאת אומרת איך? אני חוזר בחדווה רבה. אני לא חוזר כיהודי יהודון קטן ומתרפס. אני חוזר כישראלי גאה. זה ניצחון עצום לישראל וליהדות, ותבוסה אדירה לנאציזם ולאנטישמיות, וסיפוק עצום בשבילי. סוד הקסם הקישוני הוא הסיפורים הקטנים על האדם הקטן בסיטואציות היומיומיות שנמצאות בכל העולם. האדם עם משפחתו, עם הכלב, עם השכנים, עם האינסטלטור, עם המכונות, מכונת כביסה, עם האורחי דין, עם כל סיטואציה כזאת שקורית לכל אדם בכל החיים, מזה הוא יודע להציף את ההומור. זה גם מה שהופך אותו לכל כך אהוב וידוע בעולם. מה זה, אדון? עוד אחד? מה זה? זו יונת התיירות, ידידי. כל אחד רוצה שבת משלו. אבל זה לא יפה, אדון. זה כמו שקר, זה... תפסיק! תפסיק! מה אתה עושה פה? זה היער של אדון בורבוי. בשביל אלה צריך לעשות יער חדש. אתה מבודר? אני? כן, אתה!